שלום רב. פרופסור יובל נוח הררי לוקח את גישתו של פרופסור ליבוביץ' להבדלה בין הידיעה לבין הרצייה, בין הערכים לבין העובדות, בין הזכויות לבין החובות, וצועד 2 צעדים קדימה, או בעיני המתבונן 4 או 5 או 10 צעדים אחורה. לשיטתו, לא רק שאין זכויות, אין גם חובות, אין ערכים, אין אמונות, הכל פיקציה. סדר מדומיין שנועד כדי שבני האדם או ההומו ספיאנס ישלטו על העולם וגם על הדרך על הומו ספיאנס אחרים. סדר מדומיין שמוביל לשיטתו לירידתו של ההומו ספיאנס ועלייתו של השילוב בין ההומו ספיאנס לבין המכונות, ובסופו של יום לעלייתן של המכונות. הייתי אומר שאם לגישתו של פרופסור ליבוביץ' עלינו להתבונן באברהם אבינו, במשה רבנו, ברמב"ם, אולי בקאנט, אולי בשפינוזה, הייתי אומר שלגישתו של פרופסור יובל נוח הררי, אולי מן הראוי להתבונן בארנולד שוורצנגר וקיאנו ריבס כגיבורי תרבות וכגיבורי הגות, או כמייצגי גיבורי הגות, עם כל ההשלכות של ההתבוננות הזאת. כבר בראשית השיחה אציג בפניכם את העיקרים של הגישה שלו, את העיקרים של ההפרחה של הגישה שלו, ואת הדרך שאיתה אני אלך בשיחה של הצגת הגישה, של הפרחת הגישה, ושל הצגת גישה הרבה יותר נכונה, הרבה יותר ראויה. לשיטתו של פרופסור יובל נוח הררי, ההיסטוריה הולכת בכיוון של אחדות ומורכבות. יש לאפיין אותה באופן של כוח וסבל בצידו. ההיסטוריה לא פועלת לטובת האדם, היא פועלת לטובת האבולוציה, לטובת אותה התקדמות, אותו כיוון, כאשר הבן אדם הבודד סובל במסגרתה, אבל אין מה לעשות, אין אפשרות למנוע את אותה קדמה, ולכן אנחנו מגיעים מהאדם הקדמון להומו ספיאנס המודרני, ובסופו של דבר לשלטון המכונות, כאשר לשיטתו הדת האמיתית, המרכזית, המנצחת והאמיתית בדורנו, היא, ואולי בכלל, היא הקפיטליזם, הערך המוצלח ביותר, שכולם מאמינים בו, בין אם הם מאמינים באלוהים ובין אם לאו, הוא הכסף, ולמעשה הדת הזאת מציעה בפעם הראשונה בהיסטוריה אחדות בין האידיאלים שלה לבין מימושם בעולם הזה, לא בעולם הבא, גן עדן צרכני על העולם הזה. וההפרחה של התורה שלו תהיה בתוך אותם מרכיבים יסודיים של הגישה שלו, תוך כדי הצגת אותן דוגמאות שהוא מציג, והפרחת השיטה שלו לגבי אותן דוגמאות מיני ובי. כבר עכשיו אפשר להגיד שמעבר לאותה הבחנה ערכית, עובדתית, בינו לבין פרופסור ליבוביץ', הרי שיש עוד 2 מאפיינים שמעניינים אותי לגבי שני המלומדים האלה. המאפיין האחד הוא ששניהם, אחד היה, אחד הווה, ידוענים, כלומר, פרופסור ליבוביץ' היה מאוד ידוע בחברה הישראלית, מאוד מתוקשר בחברה הישראלית. פרופסור יובל נוח הררי לקח את זה, איך אומרים, 2 צעדים קדימה, אולי 4 אחורה, והוא ידוען עולמי, לא רק ישראלי, אלא בכל הבמות, ואני מדגיש את המילה במות, הוא מופיע בכל הבמות, בכל העולם, ולא בכדי. הייתי אומר שפרופסור יובל נוח הררי לוקח את אותה ידוענות של פרופסור ליבוביץ' שיצא נגד השלטון הקיים ומוביל אותה הלאה, כפי שאמרתי קודם, אולי 2 צעדים קדימה, אולי לשיטתי 4 צעדים אחורה. ולמה הכוונה? שאלו ברעיון מפורסם את פרופסור ליבוביץ', האם השלטון היה מאפשר לך להתראיין בכל המקומות, להיות איש כל כך מפורסם, שכל הדלתות נפתחות בפני דעותיו, אילולא היה מפחד מפניך, אילולא היה חושש מפני דעותיך קיצוניות? והתשובה של פרופסור ליבוביץ' יותר חד משמעית, לא, ממש לא, ברור שאם הוא היה חושש מעמדותיי, לא היה מאפשר לי לדבר, לא היה מאפשר לי לפצות הגה אפילו, כן? פרופסור יובל נוח הררי, הלכה למעשה, אומר, תראו, למה ללכת נגד השלטון? בואו נספר לשלטון שלא רק שהוא ראוי, אלא שלמעשה הוא מוביל דת קפיטליסטית, שהיא דת האמת, שלמעשה הערך שהוא מוביל, הכסף, הכוח, כן? הם הערכים המוצלחים ביותר, האמינים ביותר, כולם מאמינים בערכים האלה. ולא רק זאת, אלא שהוא גם מציג לבני אדם, להבדיל מכל האמונות, כל הדתות הקודמות, את גן העדן עלי אדמות, את גן העדן של הצריכה. אנשים מאושרים כי הם צורכים, ולכן אנחנו נמצאים בגן עדן עלי אדמות, לא בעולם הבא, אלא בעולם הזה. ו-by the way, כל הגישה הזו מובילה לקץ האדם. הייתי אומר, מה רע? גם להיות בעד השלטון, גם להיות מיליונר, וגם להגיד לשלטון, תראה, אתה דת האמת, אתה הולך בדרך להבדיל מכל הפיקציות הקודמות, הפיקציה שלך היא הפיקציה הכי אמינה, הכי פיקציית האמת, ואתה מוביל לקץ האנושות. מאוד מעניין. ובאמת בשיחה הזאת אני אבקש להפריך מיני ובי את גישתו זאת, לא בגלל שהיא מפריעה, אלא בגלל שהיא פשוט לא נכונה, כפי שתראו.
ועוד נושא שמעניין אותי לגבי שני אלה, אני סבור ששניהם מהווים טריגר ברור ומובנה כדי להפריך מיני הווה את גישתם, ויותר מכך. אני סבור ששניהם קוראים לנו להפריך את גישתם, שהיא כל כך מופרכת, היא כל כך בלתי מדעית, שיש להציב מולה גישה נכונה הרבה יותר, ראויה הרבה יותר, שלאו דווקא תוביל לקץ האדם, אלא אולי לעתיד ותקווה ראויה וטובה להמשך התפתחותו ושגשוגו של האדם, וגם התפתחותה ושגשוגה של סביבתו. לשיטתו של פרופסור יובל נוח הררי, יש להתבונן על ההיסטוריה, על המציאות, על ההתפתחות, גם של בני אדם וגם של הסביבה, מאותה נקודה סינגולרית שממנה החל המפץ הגדול והיקום החל בתנועתו. הוא טוען שלפני כ-13.5 מיליארד שנה היה מפץ גדול, מאותה נקודה סינגולרית של איזשהו יש, ומתוכה יצאו חומר ואנרגיה, כאשר כ-300,000 שנה לאחר אותו מפץ גדול, הייתה איזושהי קשרות מאוד מורכבת של החומר והאנרגיה, ואז החלה הכימיה. אם קודם לכן במפץ הגדול החלה הפיזיקה, אז בהיקשרות המאוד מורכבת של החומר ושל האנרגיה, החלו האטומים והמולקולות, ואז למעשה החלה הכימיה. לשיטתו, לפני למעלה מ3 מיליארד שנה, הייתה איזושהי קשרות מאוד מורכבת בין האטומים לבין המולקולות שהחלה את האורגניזמים החיים, וזו ראשיתה של הביולוגיה. כאשר לפני כ-60-70 אלף שנה החלה היקשרות מאוד מאוד מורכבת בין אורגניזמים בשם הומו ספיאנס לבין עצמם, שהחלה לפתח תרבויות מאוד מורכבות, כשאנחנו מצויים היום בתהליך שהחל לפני 60-70 אלף שנה, והוא תהליך של אחדות ומורכבות של אורגניזמים ביוכימיים. כאשר מבחינת ההומו ספיאנס, לפני 60-70 אלף שנה הייתה מהפכה לשונית, לפני כ10,000 שנה מהפכה חקלאית, אותה הוא מכנה כרמייה הגדולה ביותר, שהובילה אמנם להתפתחות אבולוציונית כללית של האדם, אבל מצד שני הובילה לסבל ועוני והרבה פחות בריאות, הרבה פחות חיים מאושרים לפרטים כשלעצמם, ואני אדרש גם לטענה הזאת. אותם השלכות של המהפכה החקלאית של היווצרות קהילות יותר ויותר גדולות הובלו על ידי 3 סוכנים עיקריים, על ידי הסוחרים, על ידי האימפריות ועל ידי האמונות למיניהן, בין אם אמונות מוסריות, בין אם אמונות באלים, אמונות על-טבעיות, והגענו למהפכה השלישית של ההומו ספיאנס, שהיא המהפכה המדעית, שהיא המהפכה שהובילה את האדם מהתבוננות בכל מיני אמונות ופיקציות וכדומה, לספק לגבי המציאות או לגבי הבנת המציאות, להתנהלות בצורה של הפרחה ואי קבלת אמת כלשהי, מפני שהאמת לא נתונה כולה לאדם לעולם, והתבוננות בצורה של תצפיות, בהתבוננות בצורה אמפירית על העולם, תוך כדי רתימת המכונות, כן, בצורה משוכללת ביותר, לטובת האדם, כאשר לשיטתו, אותן מכונות בסופו של דבר השתלטו על האדם כשלעצמו. אותו מדע שהאידאל שלו הוא הקדמה, הוזן על ידי 2 סוכנים, הן על ידי האימפריות והן על ידי דת חדשה שעלתה, היא דת הקפיטליזם, דת ההון, כאשר האימפריות די זזו הצידה, והיום הקדמה מוזנת בעיקר על ידי בעלי ההון, באופן שהזנת ההון אל הקדמה יוצרת קדמה, יוצרת עוד רווחים, יוצרת עוד אפשרות לייצור, שיוצרים עוד רווחים וכדומה, באמצעות ערך הצמיחה של אותה דת קפיטליסטית וערך הצרכנות כדי לקיים את אותה דת קפיטליסטית, והנה אנחנו נמצאים היום במציאות של קפיטליזם ומדע וקדמה שמובילים אותנו בסופו של דבר לעליית המכונות וקץ האדם. וכעת אני אדרש להפרחת כל אחד ואחד מהמרכיבים וגם מהדוגמאות העיקריות שפרופסור יובל נוח הררי מבקש להציג בפנינו. ראשית, בואו נתחיל עם נושא האחדות והמורכבות. טוען פרופסור הררי שאנחנו הולכים לכיוון של אחדות, כלומר אחדות מראשית היקום ועד לימינו אנו, כלומר לעולם גלובלי בלשון אחרת, ולמורכבות, כלומר שכל שלב ושלב בהתפתחות האנושית, בהתפתחות ההיסטורית, בהתפתחות של היקום כולו, הוא שלב שהשלב המתקדם יותר נשען עליו, כפוף עליו, אבל מצד שני הוא שלב שאי אפשר להבין אותו אך ורק באמצעות אותם מרכיבים של השלב שקדם לו. הלכה למעשה בתרגום לשיטתו, אומר לנו פרופסור יובל נוח הררי שנכון יותר לנתח את ההיסטוריה על פי המרכיבים הכלליים, בהתבוננות של אלפי שנים, בהתבוננות של עשרות שנים, לא של מאות שנים, לא של האדם הבודד, אלא כדי להבין אותה, אלא בהתבוננות של אלפי שנים, כדי שאנחנו נמצאים באותו שלב מורכב, שאי אפשר להבין אותו על ידי המרכיבים הפשוטים יותר שקדמו לו. ראשית לגבי טענת האחדות. הרי פרופסור יובל נוח הררי מציין בעצמו שהיקום הולך מנקודה סינגולרית אחת
ומתפשט הלאה. כלומר, אנחנו לא נמצאים בהתכווצות, אנחנו נמצאים בהתפשטות. גם לגבי המרכיבים של אותה טענה, הרי שיעמודנה פרופסור יובל נוח הררי על איזושהי סופרנובה, על איזשהו כוכב שקבע או כוכב שהתפוצץ או איזשהו חור שחור, ונראה אם התיאוריה שלו תחזיק מים. כלומר, אנחנו לא נמצאים רק בעניין של אחדות, אנחנו נמצאים בעניין של התפשטות, אחדות והתפשטות. אחדות והתפשטות בתוך אותה התפשטות כללית של היקום. הטענה השנייה שלו היא טענה של מורכבות. כלומר, כל שלב ושלב הוא יותר מורכב מהשלב הקודם, הוא אמנם כפוף לחוקים של השלב הקודם, אבל אי אפשר להבין אותו באמצעות אותם חוקים של השלב הקודם. האמנם? ממש לא. כדי להבין באמת השלב הבא, כמו למשל את השלב של, בוא נגיד, ההתמזגות בין אטומים לבין מולקולות, למרות שמולקולות בנויות מאטומים, כך שזו טעות להסתכל על זה כך. בואו ננסה להבין את השלב הבא. אם אנחנו נדע את כל האטומים בעולם, ואם אנחנו נדע את כל המיקום שלהם, את כל הכוחות הפועלים עליהם, הרי שאנחנו נבין, לכאורה, לפי שיטתו של פרופסור יובל נוח הררי, גם את הכימיה, גם את הביולוגיה וגם את ההיסטוריה. מפני שאם לשיטתו אנחנו כולנו אורגניזמים, אלגוריתמים ביוכימיים, הרי שניתן להבין אותנו על סמך מה שאנחנו מורכבים ממנו, על סמך האטומים. ולעניין הזה יש השלכות מאוד מאוד רציניות. מדוע? מפני שכשאתה מסתכל על ההיסטוריה, רק בצורה, או בעיקר בצורה מורכבת, בעיקר בצורת על של כמה אלפי שנים, הרי שאתה חוטא לאמת. אתה לא מתבונן באמת בתהליכים ההיסטוריים, ושהתהליכים ההיסטוריים בנויים קודם כל מאנשים שמרכיבים אותם. אותה טענה שההיסטוריה אינה פועלת לטובת האדם. הרי מהי ההיסטוריה? ההיסטוריה היא לא איזו שיעוד כשלעצמה, היא האנשים שמרכיבים אותה. בין אם אתה מסתכל על ההרכב הזה כהרכב סובייקטיבי או ביו-סובייקטיבי, הרי הדוגמאות הן מפה ועד להודעה חדשה שמפריחות מאליו את הטענה הזו. לכן כשאתה מסתכל בצורה כללית על ההיסטוריה ועל המרכיבים של ההיסטוריה, ממנה מבקש לגזור לגבי העתיד, אתה פשוט מפספס. אתה מפספס הן משתנים שאתה לא נדרשת עליהם, כמו למשל המהפכה המונותאיסטית, כמו למשל המהפכה הפילוסופית, כמו למשל עוד מהפכות שמבחינתך הן מהפכות, הן לא בדיוק מהפכות, הן אולי אפילו הליכה אחורנית, ותכף אני אגע לגישה הזו, וכיוון שכך אתה גם מפספס את המקום של האישיות הבודדת בתוך אותם תהליכים שהוא מקום מכריע, ואנחנו רואים את זה לאורך כל ההיסטוריה. הרי אי אפשר להתכחש לכך שאם למשל לא היה קם בנצרת אדם והיה מתחיל להסתובב ברחבי הארץ ככל שהוא היה, כן, בשם ישו, אז ההיסטוריה הייתה שונה לחלוטין. אם אדם לא היה קם באכד, בין אם מאמינים שהוא היה או לא היה, לפחות לפי הסיפור, אם אדם לא היה קם באכד מול השלטון שם והולך לאיזושהי ארץ לא ידועה כי ראה שיש בידו אמונת אמת לעומת אמונת השקר שלהם, הרי שכל ההיסטוריה הייתה שונה. אותו דבר לגבי המציאות המודרנית. אם אדם שהגיע למדבר הפוליטי כמו צ'רצ'יל למשל, היה נשאר במדבר ולא היה עושה שום דבר עם זה, אנחנו לא יודעים איך הייתה המציאות היום. אם אדם למשל כמו היטלר היה מתקבל לאקדמיה הווינאית לציור, אנחנו לא יודעים אם בכלל הייתה שואה. אז לכן אי אפשר לבוא ולצייר את ההיסטוריה אך ורק בצורה של אחדות ומורכבות, מכיוון שאז מפספסים, אין משתנים ואין את היסוד של ההיסטוריה, והוא ההכרעות של האנשים הבודדים, שהן ודאי הכרעות שמשפיעות על ההיסטוריה כולה. איך אומרים? לעבור את הרוביקון או לא לעבור את הרוביקון? והדברים נכונים גם לגבי הניתוח הכללי שלו לגבי הכוח והסבל. ניתוח שמוביל אותו בסופו של דבר להשקפה שדת האמת היא הקפיטליזם, והערך המוצלח ביותר הוא הכסף. לבוא ולומר על כסף שהוא ערך. כפי שהראה לכם, זו טעות מיני וביה. כאשר אנחנו מתבוננים הן בהתפתחות של היקום והן בהתפתחות של האדם, אנחנו ניגשים אולי לאחד הספרים הידועים שהוא גם מציין אותו בספרו, לאחד הספרים הידועים בהיסטוריה שהוא ספרו של אייזק ניוטון על המדעים. ואנחנו רואים שלפחות החוק השלישי שלו אומר שהיקום מתנהל בצורה של פעולה ותגובה. כוח מופעל על מסה, המסה נותנת כוח נגדי. אז אנחנו לא נמצאים רק בכוח, אנחנו נמצאים בפעולה ותגובה. אנחנו מצויים בכוח ובכוח מולו. והדברים נכונים כמובן לגבי ההיסטוריה. אם ישנו איזשהו עוול, אז האדם מתקומם נגד העוול. הרי פרופסור יובל נוח הררי לא יכול היה לומר את דבריו בלי שיקרה לו משהו, אולי קמו אנשים מול איזושהי מציאות ושינו אותה. כמובן שהוא יכול לבוא ולהגיד, תראו, אתם מתבוננים בעניינים של כמה שנים, זה התבוננות צרה, אני מתבונן בהתבוננות כללית, אבל ההתבוננות הכללית הזו, כשהיא נשענת על יסודות שהם לא נכונים, הרי שהיא מופרכת מאליה. אותו הדבר לגבי עניין הסבל. הוא מדבר על סבל, וכמובן נדרש לתיאוריות הודיות, בודהיסטיות וכדומה, איך להפיג את הסבל בלי שיהיה לזה קשר למציאות
החיצונית, או על ידי זה שאנחנו מבטלים את התשוקות, או משתלטים על התשוקות שלנו. אבל מהו אותו סבל? הסבל הוא משול לכאב. ומהו הכאב בגוף? בגוף הביולוגי, האורגניזמים, איך אומרים, האלגוריתמים הביוכימיים, אותו כאב הוא הזרה. הוא הזרה כדי שנתקן את הכאב, מפני שאם לא נתקן את הכאב, ואם לא נתמודד עם הכאב, לא באמצעות זה שנדע איך לא להתייחס אליו ואיך לא לתקן את מקורו, אלא באמצעות זה שנבין מה הסיבות לכאב. אם לא נתקן את הכאב, אם לא נתקן את הסבל, אכן נגיע בסופו של דבר לקץ האדם הפרטי וגם לקץ האנושות. לכן התיאוריה שלו מופרכת מאליה. ואני עכשיו אתרש למספר דוגמאות בעניין הזה כדי להראות לכם עד כמה היא מופרכת ועד כמה הוא קורא בעצמו לתקן אותה. כשאנחנו מתבוננים על ספריו הבאמת מבריקים וכתובים בצורה יוצאת מן הכלל של פרופסור נוח הררי, מן הראוי להידרש הן לכריכה שלהם והן לעמודים הראשונים שלהם. ומה יש בכריכה שלהם? יש כריכה באמת גאונית, נדמה לי שזה של הבן זוג שלו, של קיצור תולדות האנושות, מבחינת מצד אחד איזושהי יד של האדם, ציור של יד של האדם הקדמון, ומצד שני רגל של האדם המודרני על קרקע הירח. ואילו בספרו השני, ההיסטוריה של המחר, אנחנו רואים את הציור של הקפלה הסיסטינית, מצד אחד את דמוי האלוהים עם הזקן, עם האצבע, ומצד שני את האדם, אבל האדם הוא למעשה מכונה, או למעשה איזשהו חומר, נדמה לי שהוא כסוף אפילו, כן, עם האצבע השנייה, כלומר עליית המכונות וכדומה. אבל מה ישנו בראשית הספרים האלה, ומה יש באחריתם שמלמד אותנו, שפרופסור יובל נוח הררי בעצמו מבקש מאיתנו להפריך את שיטתו, ואולי בעצמו מבין ששיטתו שגויה. בראשית הספרים שלו ישנן הקדשות. ואיזה הקדשות יש? הקדשה הראשונה היא הקדשה לזכרו של אבי, שלמה הררי, באהבה. והסיום של הספר שלו הוא קריאה לבני אדם, תשאלו כדי אולי למנוע את האסון שמתקרב, מה אנחנו רוצים, מה אתם רוצים. והתחילה של הספר השני שלו היא הקדשה למורה שלו, נדמה לי שמו גואטמה, אשר לימד אותו במסירות ובאהבה דברים חשובים. אוקיי? והסיומת של הספר הזה היא שאולי האלגוריתמים הביוכימיים של האהבה הם אלה שהצילו אותנו עד היום, ואולי הם אלה שיצילו אותנו גם בהמשך. אני סבור שהפתיחה הזאת והסיומת הזאת מלמדים על הפרחה מוחלטת של השיטה שלו, ואני אדרש לכך במהלך המשך השיחה הזו וגם בסיומה. במסגרת גישת המורכבות שלו, שהיא גישה בעייתית ביותר, מבקש יובל נוח הררי להראות לנו שהמהפכה המשמעותית הראשונית שהובילה הלכה למעשה להשתלטות ההומו ספיאנס על האדם הייתה המהפכה הלשונית. זאת הייתה מהפכה שהבדילה אותו משאר סוגי בני אדם, שהיו גם כן אינטליגנטים אבל לא אינטליגנטים כמוהו, שידעו להשתלט על האש אבל לא ידעו לתקשר ביניהם בצורה מורכבת שאפשרה להם לייצר קהילות הולכות וגדלות. הרי שאותה מהפכה לשונית שהתרחשה אי שם ב-60-70 אלף שנה לפני הספירה במזרח אפריקה, גרמה לכך שאולי כמה מאות בודדות של יצורים בשם הומו ספיאנס החלו לדבר ביניהם בצורה מורכבת, ואז יצאו משם למזרח התיכון, התחילו להוציא החוצה בצורה של מיזוג או החלפה, כלומר התמזגו עם סוגי בני אדם האחרים הפחות מורכבים, הפחות אינטליגנטים, או יותר נכון החליפו אותם באמצעות אלימות ודברים אחרים, והלכה למעשה תוך זמן של כמה עשרות אלפי שנים נעלמו כל סוגי בני אדם אחרים, ונשאר רק ההומו ספיאנס שעד לשנת כ10,000 לפני הספירה של המהפכה הבאה, המהפכה החקלאית, היווה כ5-8 מיליון איש בכל העולם, חוץ מאנטארקטיקה או גרינלנד, בסוג של התנהלות של מה שהוא קורא לזה ציידים לקטים. כלומר, קהילות קטנות של עד 150 איש, שמתקשרות ביניהן בצורה לשונית, שהולכות אחרי חילופי עונות של הצמחים, הולכות אחרי החיות שהן צדות, מצויות בקבוצות של כעשרות או מאות קילומטרים בודדות, מכירות היטב את הסביבה שלהם, וכך ממשיכות את חייהן בצורה של אמונות, הוא קורא לזה אמונות אנימיסטיות, או איזה שהם מבנים חברתיים של חברות שיתופיות, הן אמונות שכל דבר בטבע הוא איזשהו ישות מסוימת, וכך אנחנו מצויים עד לפני כ10,000 שנה
כאשר עולה וקמה המהפכה החקלאית. ומהי אותה מהפכה חקלאית? כאשר במקום לרוץ אחרי החיות באותו טווח, או במקום ללכת אחרי הצמחים לפי עונות השנה, האדם מוצא שאפשר לגדל צמחים במקום אחד, ועושה כן במקומות שונים, בזמנים די מקבילים, במזרח התיכון חיטה, או מבחינת ביות בעלי חיים כבשים, באזורים אחרים חזירים, תירס, אורז וכדומה, והאדם הופך להיות קהילות הולכות וגדלות, מפני שהוא יכול לאכול יותר ויותר, ואז הוא גדל עוד ועוד, ואז כדי לשלוט על אותם קהילות, יש צורך באיזשהו סדר מדומיין, כי אחרת אי אפשר, להבדיל מאותן קהילות שיתופיות של הציידים לקטים, אי אפשר להשתלט על חברות הולכות וגדולות, כאשר אנשים לא מכירים זה את זה. הלכה למעשה, זה ההבדל בין המהפכה הלשונית שלפני כ-60-70 אלף שנה, לבין אותה מהפכה חקלאית, כאשר הוא מבקש לציין בפנינו שאותם פרטים של המהפכה החקלאית היו הרבה פחות בריאים, הרבה פחות מאושרים מאותם פרטים של המהפכה הלשונית, כלומר מאותם פרטים של הציידים לקטים. וכדי לקיים את אותה מהפכה חקלאית עד לפני כ-500 שנה, הוא טוען שישנם 3 סוכנים שאפשרו אותה, והסוכנים האלה הם הסוחרים, האימפריות והערכים והאמונות, שהם אותו סדר מדומיין לשיטתו, שנועד כדי לאפשר לשלוט על הקהילות ההולכות וגדלות, כאשר בשנת 1 אחרי הספירה אנחנו רואים כ-350 מיליון חקלאים, לעומת כ-2 מיליון ציידים לקטים, כאשר לפני כ10,000 שנה, לפני המהפכה החקלאית, אנחנו עמדנו על כ5-8 מיליון לקטים ציידים, ותו לא. בשיחה הזאת, מה שמעניין אותי בעיקר, היא ההתייחסות שלו לגבי האמונות והערכים, אותם הוא מכנה סדר מדומיין, שנועד כדי לאפשר שליטה על אותן חברות הולכות ומתפתחות, הולכות וגדלות, אבל אני אדרש ראשית לאותה טענה שלו, שאותם ציידים לקטים היו הרבה יותר מאושרים והרבה יותר בריאים מאותם חקלאים, אותה פועל, אותו זה שמנקש את העשבים, זה שחורש את השדה, זה שזורע את החיטה, מפני שחייהם של הפרטים כשלעצמם היו חיים הרבה פחות בריאים, הרבה יותר קשים, עם הרבה יותר סבל, ואני רוצה להראות לכם שכבר אותה טענה היא טענה שהיא כשלעצמה מה שנקרא סדר מדומיין, שדי מאפיין את כל השיטה שלו ואת כל ההגות שלו, כאשר אפשר לבוא ולומר לזכותו, כי באחת ההרצאות שאני ראיתי שלפני כ-12 שנה, הוא אכן אמר לתלמידים שלו, תראו, הדברים שאני הולך להגיד לכם הם יותר סטוריים, מה שנקרא, הם יותר סיפור מאשר מדע. נכון, אני נשען על תיאוריות ועל עובדות כלשהן, אבל זה יותר הדעות שלי ופחות עניין מדעי. הייתי אומר, זה הרבה פחות עניין מדעי, כפי שאני אראה לכם עכשיו. לוקח פרופסור יובל נוח הררי, 2 דוגמאות של פועלת באמצע המאה ה-19, שהיא איזשהו שיא של אותה מהפכה חקלאית, כן, כבר מהפכה תעשייתית, אבל במסגרת אותה התבוננות מורכבת שלו, לעומת ציידית לקטית שיוצאת לאחו מדי יום כדי לקטוף את הפירות או כדומה ולחזור למחנה. ואומר לנו, תראו, היו לה חיים בריאים, חיים חופשיים, היא יכלה ללכת כרצונה, היא יכלה לחזור כרצונה, הם הסתובבו, לא היו במקום אחד, לקחו מזון בריא, חיו, מי שהצליח לעבור את הילדות חי חיים ארוכים יותר לכאורה, למרות שהממוצע החיים שהוא טוען היה 30 עד 40 שנה וכדומה, כן? היה אמנם כשהיא יצאה לשדה, יכול להיות שהיה שם טיגריס שהיא הייתה צריכה להיזהר ממנו, אבל גם אם הוא היה אוכל אותה, הרי שגם את אותה פועלת שעבדה 10 שעות במקום רוטיני, חזרה לבית המאופש שלה, נגיד באיזשהו פרבר בלונדון, עם חיים מאוד קשים, עם חיים מאוד אפורים, להבדיל מהציידים לקטים, היא יכלה בדרך כן להתקל באיזושהי כרכרה, וגם כן למות מאיזושהי תאונת דרכים. כפי שאנחנו נראה, מדובר בטענה שהיא טענה מפרי דמיונו של פרופסור יובל נוח הררי, או הייתי אומר איזשהו סוג של סידור של אלגוריתמים ביוכימיים במוחו. מדוע? מפני בואו ניקח למשל את אותם ציידים לקטים. לבוא ולהגיד לנו שאולי היא הייתה נפגשת באיזה טיגריס שהיה אוכל אותה. אבל בוא נשאל שאלה נוספת. אולי הייתה פוגשת באיזה אדם אחר, שאו שהיה מכה אותה כי היה רוצה את מה שהיא לקטה, או שפשוט היה אוכל אותה. הרי אנחנו יודעים שאותן קהילות, כפי שגם הוא אומר, חלקן ודאי היו רצחניות, חלקן אולי היו שלבות, הרי אין לו שום מידע מה הלך שם, אין לו שום ידע על מה שהלך שם. זה הכל פרי דמיונו. כאשר הוא בא ומספר לנו שיש איזשהו שבט מודרני של ציידים לקטים, שהם אצו נדמה לי או משהו כזה, שבאותו שבט ראו שאנשים השאירו זקנים ונכים למות, או שאנשים רצחו ילדים שנראו להם חולים, או שיש איזה אחד שסיפר שהוא היה רוצח דודות זקנות כי היו מפריעות לו וכדומה.
ואנחנו ודאי יודעים שאותם חברות, ודאי היו להם ישויות שהם האמינו בהם, ודאי הקריבו אנשים למען אותם ישויות. אנחנו יודעים שאנשים למשל, בן אדם שמת קברו לידו ילד, אולי הקריבו את הילד כדי שיהיה לו משהו בעולם הבא, אינני יודע, אבל אלה היו חברות שאין שום ספק שהיו הרבה פחות פתוחות, הרבה יותר רצחניות, מפני שהכל כפי שאומר היה פתוח. אז איך אפשר לבוא ולהגיד שאלה היו זמנים יותר טובים מהזמנים של החקלאים? אולי ניתן לבוא ולהגיד שזאת לא הייתה אבולוציה, ושזה לא היה איזשהו מקרה שכמה גרגרים של חיטה בדרך נפלו לאותם לקטים ציידים, ואז פתאום התחילו להבין שאפשר לביית את החיטה שהיא תשתלט עליהם לאחר מכן, או אפשר לביית את החיות שלאחר מכן יביאו להם מחלות, כפי שטוען פרופסור יובל נוח הררי. יכול להיות שזה היה מקרה, ויכול להיות שזה היה רצון, מפני שלבוא ולעשות אידיאליזציה של אותם חיים, אלה טענות שאולי אפשריות לגבי פילוסופים, כמו הובס שהוא מציין לגבי מלחמת הכל בכל, או לוק, או רוסו לגבי הפרא האציל, שהם פילוסופים, אבל לא נכונות ולא ראויות לגבי היסטוריון שמבקש להציג בפנינו עובדות. ואם הוא מתייחס לעבר בצורה כל כך לא מבוססת, כל כך מופרכת אגב, לגבי ממצאים שאנחנו יודעים לגבי ההווה, אז ניתן להתייחס למה שהוא טוען בצורה מאוד ספקנית, ואולי גם לא להתייחס אליה. בעניין זה ניתן גם להתייחס לאותה טענה שלו שמבדילה בין המורכבות, בין האבולוציה, כן, של האימפריות, הסוכנים של האימפריות, לבין הפרטים. כאשר הוא טוען שהאימפריות, אמנם היו להם הרבה דברים משוקצים, אבל הם גם הביאו דברים טובים, כמו למשל האימפריה האתונאית, את סוקרטס ואפלטון וכדומה, והאימפריה האוסטרו-הונגרית, האימפריה האוסטרית, את מוצרט והיידן. אלה טענות מופרכות מאליהן. האם האימפריה הגרמנית הביאה את בטהובן ואת באך? ממש לא, לא הייתה אימפריה, הם היו איזה 200-300 מדינות. האם האימפריה האוסטרית גרמה להתפתחות של מוצרט, או שההתפתחות של מוצרט נגרמה מפני שהוא היה גאון, ומפני שדווקא הלך נגד המציאות של זמנו? האם האימפריה האתונאית, מה זה האימפריה האתונאית? על מה הוא מדבר באימפריה האתונאית? על אימפריה ספרטנית, אימפריה אתונאית? על מה הוא מדבר? האימפריה האתונאית גרמה לעליית סוקרטס, כאשר סוקרטס הלך נגד המציאות שלו, נגד החברה שלו, וגם שילם בחייו? אלה טענות מופרכות מאליהן. הרי אנחנו יודעים שחלק ניכר מההוגים, בין עם האמוניים, בין עם הערכיים, בין עם המדעיים, שפרצו דרך, הלכו נגד המציאות של זמנם, ולאו דווקא באימפריות. ליאונרדו דה וינצ'י, מיכאל אנג'לו עם הקפלה הסיסטינית והאצבע, הם לא חייבו שהוא אימפריה. אם הוא מסתכל על ישו, הוא לא כך מדבר, אתה יודע, אם הוא מסתכל לגבי פאולוס, הרי שפאולוס וישו לא הלכו כדי לייצר איזושהי אימפריה. והשגיאות האלה הן שגיאות שנקשרות לאותו נושא מרכזי יותר שמעניין אותנו בשיחה הזאת, והוא ההתייחסות של פרופסור יובל נוח הררי לאמונות ולערכים, כאיזשהו סדר מדומיין שנועד כדי שאפשר יהיה לשלוט על אותן חברות הולכות וגדולות כתוצאה מהמהפכה החקלאית, וגם כמובן בעת המודרנית בצורה של דתות שונות מאלה, כפי שהוא טוען, שהן לא דתות שמאמינות באלוהים, אלא הן דתות שמאמינות שהאדם הוא מין אלוהים או מרכז, והן דתות כשלעצמן על אנושיות באלף ולא על טבעיות בעין. אומר לנו פרופסור יובל נוח הררי, תראו, הדתות לאחר המהפכה החקלאית הפכו להיות מדתות של ישויות כאלה ואחרות על כל צעד ושעל, לאלים קצת יותר כלליים, אל הרם, אל הברק, אל התאווה, אל המלחמה וכדומה, כן? והם היו דתות מאוד פלורליסטיות. הם היו דתות שאנשים ראו באלים האלה אלים רלוונטיים, שהיו כפופים לאיזשהו גורל, כמו למשל במיתולוגיה הנורדית, כאשר האלים האלה היו כפופים לגורל, בסופו של דבר נעלמו על ידי הגורל, אבל הגורל הזה, או העניין, הכוח העליון הזה, לא היה רלוונטי לגבי בני אדם. הוא היה נפרד, הוא נגע יותר לאלים, יותר מבחינה כללית, אבל הוא לא נגע לאנשים כשלעצמם. ואז באה האמונה המונותאיסטית לשיטתו, ושוב אנחנו רואים איזושהי התפתחות, שהיא התפתחות נגד טובתו של האדם, שזו הייתה אמונה קנאית, זו הייתה אמונה שהייתה פחות סבלנית, הרבה פחות סבלנית, הרבה פחות פלורליסטית וכדומה, והיא נועדה כדי לשלוט על יותר ויותר קהילות, בגודל יותר ויותר גדול, ולכן מדובר בסדר מדומיין בפיקציה, שאין כדוגמתה, בפיקציה שפיקציות אחרות טובות יותר, ראויות יותר, כמו למשל ההומניזם הליברלי, הסוציאליסטי, שקשה לדעתו, והאבולוציונית, ואני אגע בזה בסוף,
הם אלה שבסופו של דבר שהשתלטו על המציאות, מפני שהם היו יותר אמיתיות, יותר מחוברות לאורגניזמים, האלגוריתמים הביוכימיים, שהם למעשה המציאות כשלעצמה. ובהקשר הזה, כדי להתחיל את ההפרחה של הדברים האלה, אני רוצה להידרש לשניים. ראשית, להבחנה שלו בין הפוליתאיזם לבין המונותאיזם. וההבחנה הזאת חסרה שוב משתנים שהם דומים לחיסרון של ההבדלה בין המהפכה הלשונית, בין הצעדים הלקטיים, לבין אנשי החקלאות, המהפכה החקלאית, לגבי הסבל של הפרטים שלהם. כאשר אנחנו מסתכלים על התרבויות הפוליתאיסטיות, הרי אומר פרופסור יובל נוח הררי, תראו, כבר בחברות של הצעדים לקטים היו אמונות. אמנם היו אמונות אנימיסטיות, הוא קורא לזה, אבל היו אמונות. אם היו אמונות בחברות שיתופיות שלא היה צריך את האמונות האלה בשביל לשלוט על אף אחד, כן? הייתה לשון, הייתה אחדות של רצונות, אחדות של אינטרסים בקהילות מאוד מאוד קטנות, בסביבות מאוד מאוד ברורות וידועות, כן? אז אם היו אמונות באותן קהילות שלא היו צריכים את האמונות האלה לצורך סדר מדומיין, אז זאת הפרחה של הטענה שהאמונות נוצרו כדי לקיים סדר מדומיין. אז זה בראשית הדברים. עניין שני הוא אותה הבדלה בין הדתות הפוליתאיסטיות, הפלורליסטיות, לבין הדתות המונותאיסטיות, שהוא כמובן מתייחס קודם כל לאחנתון ואתון, שהוא סוג של אל שמש וכדום במצרים, ומזיז הצידה את הדת היהודית, כי הוא טוען שזה איזושהי דת שראתה בכוח העליון, כוח רלוונטי, שנועד לצורך קידום העם הנבחר, עם ישראל, בארץ ישראל, ולכן הוא הרבה פחות רלוונטי, ודאי במקרו-היסטוריה, מאשר הדת הנוצרית והדת המוסלמית, שהם היו דתות מיסיונריות שהתפשטו ברחבי העולם. שזו עוד טענה מופרכת מאליה. ומדוע היא מופרכת? מפני שתראו, כאשר אנחנו מתבוננים בדתות הפוליתאיסטיות, הרי מה היה אחד המרכיבים הידועים באותם דתות? אחד המרכיבים הידועים באותם דתות היה הקרבת אנשים, היה הקרבת אדם. ואחד המרכיבים הידועים בדת המונותאיסטית העברית, הייתי אומר, לאו דווקא יהודית, יהודית זה הרבה יותר מאוחר, הוא טועה במינוחים, היה התנגדות להקרבת אדם. עקדת יצחק היא ודאי סיפור, תחזו איך שאתם רוצים, שבא לעקר מן השורש את אותה הקרבת בני אדם. ילך זה הפרופסור יובל נוח הררי לגיא שנקרא גיא בן הינום, ויספר לנו שאלה היו דתות פלורליסטיות, שככה ילך בבקשה לבמות, לתופת במקומות שונים של התרבות הפיניקית של הסוחרים, ויספר לנו שאלה היו תרבויות, איך אומרים, פלורליסטיות וסובלניות וכדומה. הם רק על הדרך הקריבו בני אדם, כמו שהצעדים לקטים רק על הדרך אכלו בני אדם. הכל בסדר, פשוט מופרך מעיקרו. וכמובן העניין השני שמפריך את הטענה שלו הוא נושא השבת. הרי אין לו טענה שבדתות הפוליתאיסטיות הייתה איזושהי שבת. אין שום ממצא שהיה איזשהו יום מנוחה. היו מעמדות, מעמד גבוה, מעמד נחות ותתי בני אדם, ושום שבת ושום מנוחה ושום שחרור עבדים. אז לבוא ולהגיד שדת אחת הייתה דת קנאית וכדומה וגם לא חשובה וגם נדרשה רק לעניין ספציפי של עם ישראל בארץ ישראל, ולעומת זאת הדתות הפוליתאיסטיות היו דתות סובלניות ופלורליסטיות, זה סליחה עם כל הכבוד, זה פשוט קשקוש בגרוש, וזה מפריך מיני ובית הטענה הזו שלו. והדברים נכונים באותו הקשר של עבדות, גם לגבי אותה טענה של סדר מדומיין, כשהוא מבקש להבדיל בהבדלה מאוד מבריקה ומאוד מעניינת בין חוקת חמורבי משנת כ-1776 לפני הספירה, לבין החוקה האמריקאית בשנת 1776 אחרי הספירה. טוען פרופסור יובל נוח הררי, תראו, אלה שני סדרים מדומיינים. אלה דברים שאינם קשורים למציאות, אלה דברים שהם מציאות מדומיינת שנולדה כדי לשלוט, ואין ביניהם הלכה למעשה שום דשא ממש. בואו ניקח למשל את חוקי חמורבי. מה חמורבי אומר? חמורבי אומר שהוא קיבל הנחיה מהאלים, מאנליל, ממרדוך וכדומה, להוביל צדק בעולם. ומהו הצדק לפי חמורבי? הצדק הוא אותה חלוקה של מעמדות, מעמד של אנשים עליונים, מעמד של אנשים נחותים, ומעמד של תתי אדם. כלומר, אי השוויון. הצדק בעולם לפי חמורבי הוא אי שוויון. אבל אין בין זה לבין החוקה האמריקאית, שלפי דעתה, בני אדם, הם מכירים לך שבני אדם כולם נבראו שווים, אין בין זה לבין זה שום הבדל. בואו ניקח את החוקה האמריקאית. החוקה האמריקאית אומרת, הצדק בעולם הוא שבני אדם נבראו שווים, ושהם מקבלים כאמיתות שהן בלתי ניתנות לשלילה, שאותן זכויות שניתנו על ידי האל וכדומה, הן זכויות טבעיות, זכויות שאין לפגוע בהן, והן הזכויות של הזכות לחיים, הזכות לחירות, והזכות למרדף אחרי האושר. בא ואומר לנו פרופסור יובל נוח הררי, תראו, אין שום הבדל בין אותו צדק של אי שוויון של חמורבי, לבין אותו צדק של שוויון
של החוקה האמריקאית. ראשית, השוויון הזה לא באמת היה שוויון. כלומר, לא היה שם שוויון בין נשים וגברים. לא היה שם שוויון בין עבדים ואדונים של בעלי האחוזות שייצרו את אותה חוקה, שעיצבו את אותה חוקה. לא היה שם שוויון בין שחורים לבין לבנים וכדומה. זה לא היה באמת שוויון. ואם אנחנו מתבוננים באותה חוקה, אנחנו מבינים שזו חוקה שנועדה להיות סדר מדומיין כדי לשלוט על אותם מושבות ולהילחם במעצמה הבריטית. אם אנחנו מסתכלים על אותה טענה שבני אדם נבראו שווים. קודם כל הוא אומר, בני אדם לא נבראו, זו אבולוציה, זו כבר טעות אחת. אחר כך הוא בא ואומר לנו, תראו, הם לא נבראו, בוא נאמר שהם נולדו שווים. הם לא נולדו שווים, הם נולדו שונים לחלוטין. כל בן אדם שונה מהשני באופן גנטי. כל בן אדם נולד למציאות שונה. כל בן אדם מתפתח בצורה שונה. אז בני אדם לא נולדו שווים, הם נולדו שונים. הם מתפתחים בצורה שונה, הם בכלל שונים זה מזה. ואם אנחנו מתייחסים לזכויות, אין שום זכויות בטבע, אין שום זכויות במציאות, אין זכות לחיים, אין זכות לחירות, אין זכות לאושר ודאי, ודאי אין זכות לשוויון חברתי כלכלי, זה ודאי, זה חס וחלילה שהוא יזכיר, כי כפי שאמרנו, דת הקפיטליזם היא דת האמת אצלו, כן? תכף אגע בזה. ואיך הוא מבקש להסביר את הטענה? איך הוא מבקש להסביר את הטענה שאין זכויות? הוא אומר, תראו, אם אני לוקח בן אדם מת, ואני מנתח אותו, אני רואה לב, אני רואה כבד, אני רואה מוח, אני לא רואה שום זכויות. איזה זכויות? אין שום זכויות בטבע. אפשר לבוא ולהגיד שיש תכונות. יש תכונה לחיים. איזה תכונה לאושר? מה זה אושר? אי אפשר למדוד אושר. אפשר למדוד הנאה. אז בוא, אומר פרופסור יובל נוח הררי, אוקיי, אז מה שאתה צריך להגיד זה שבני האדם התפתחו בצורה לא שווה, ואנחנו מכירים בכך שיש להם כאמיתות, שהאמיתות עד שהם יפרחו, כי במדע אפשר להפריע, אין אמיתות בלתי ניתנות לשלילה, יש אמיתות שתמיד ניתנות לשלילה. אז אנחנו מכירים לפי שעה באמיתות, שעד שהם ישללו, שהתכונות של האדם הם חיים והנאה. ותו לא, ולכן אומר פרופסור יובל נוח הררי, אין שום הבדל אמיתי, אין צדק בהיסטוריה, אין הבדל בין הצדק של האי השוויון של חמורבי והצדק של אי השוויון של החוקה האמריקאית. זה סדר מדומיין שנועד לשלוט, ותו לא. אנחנו מדברים פה על אורגניזמים, על אלגוריתמים ביוכימיים ותו לא, לא ערכים, לא זכויות, לא חובות, לא שום דבר, לא אלוהים, לא אמונות, לא שום דבר אחר. זאת התורה, זאת השיטה של פרופסור יובל נוח הררי. והשיטה הזו היא מופרכת מאליה. מדוע? ואני אדרש בעיקר לנושא האמונות ונושא הערכים. ראשית, לגבי הטענה שלו, שאם אנחנו מנתחים אדם, אנחנו רואים מוח ולב, אנחנו לא רואים זכויות. זו טענה מופרכת מאליה. כשאנחנו מנתחים אדם, אנחנו גם לא רואים ידידות ואהבה, וזה מתקשר למה שאמרתי בתחילת השיחה. מהי אותה ידידות? מהי אותה אהבה? הוא בעצמו אומר, זה סוג של אלגוריתמים ביוכימיים שעוזרים לנו לשרוד. אם כן, מהם אותם ערכים לשיטתו? מהי אותה הזכות לחירות? מהי אותה הזכות לחיים? מהי אותה הזכות לאושר לשיטתו? הם גם סוג של אלגוריתמים ביוכימיים. לכך הוא לא מתכחש, אבל הוא טוען שישנו הבדל תהומי בין אותה מציאות מדומיינת לשיטתו של אלגוריתמים ביוכימיים שהגיעו לערכים, שהגיעו לאמונות וכדומה, לבין המציאות האובייקטיבית, לבין זה שיש כאן הר, לבין זה שיש כאן רדיואקטיביות, לבין זה שיש כאן אבן. זאת המציאות של כל בעלי החיים, זאת המציאות האובייקטיבית, המציאות של האדם המדומיינת, שאפשרה סדר מדומיין, אפשרה לו לשלוט גם על בני אדם ובעיקר להשתלט על העולם. זאת מציאות מדומיינת, תכירו בכך. ומכיוון שזו מציאות מדומיינת, הרי שלמעשה אם תלכו מערכים כאלה לערכים אחרים ותנסו לתקן, אם הסובייקט ינסה לתקן את הביו-סובייקטיביזם של הרבה מאוד אנשים שמסתכלים בצורה סובייקטיבית על העולם, אז בסופו של דבר הוא ייכנס מכלא אחד לחצר כלא שני. ובכן, אני בא ואומר לפרופסור יובל נוח הררי, תראה, כשאתה מתבונן על הר, איך אתה יודע שזה הר? אתה הרי לא מתמזג עם ההר. גם אם אתה נוגע במשהו, איך אתה יודע שזו אבן? מה שאתה יודע הוא שאתה קולט משהו. אתה, האורגניזם, האלגוריתמים הביוכימיים שלך בשכל מסתדרים בצורה מסוימת, ומגיעים למסקנה שזה הר. ומגיעים למסקנה שזאת רדיואקטיביות, שאתה גם לא רואה אותה בעיניים. אותו הדבר לגבי הגעה לזכות לחירות, לזכות לחיים, לזכות לשוויון, לא נכנס כרגע איזה זכות. אותו הדבר לגבי הזכויות, אותו הדבר לגבי ערכים, אותו הדבר לגבי אמונות. אותו תהליך, אתה קולט משהו, אתה חושב עליו, מאבד אותו, ואז אתה מוציא מסקנות. תהליך שלשיטתו של פרופסור יובל נוח הררי הוא זהה באופן עקרוני לתהליך גילויה של המציאות האובייקטיבית. אם כך, הטענה שלו שישנה מציאות אובייקטיבית וישנה מציאות מדומיינת שנועדה כדי לשלוט, היא טענה מופרכת מיסודות השיטה שלו כשלעצמם.
וכפי שהדברים היו נכונים מבחינת הטענה שלו שהאימפריות הן אלה שיצרו את ההישגים האנושיים, שהדבר הוא בדיוק הפוך, שהרבה פרטים שיצרו את ההישגים האנושיים, שסתם גם נמצא פה ויכול לדבר, הם אותם אלה שהלכו נגד האימפריות. אותה כוח וכוח נגדי, אותו הדבר לגבי האמונות. אותה טענה שלו שמדובר בפיקציה לצורך סדר מדומיין, היא טענה מופרכת מאליה, ושרוב אלה שהעלו את תורות המוסר, רוב אלה שהעלו את האמונות כשלעצמן, הם היו אנשים שהלכו נגד המציאות של זמנם, הם היו אנשים שסיכנו את עצמם. יבוא נא פרופסור יובל נוח הררי ויתבונן בירמיהו הנביא שנזרק לבור, ויספר לנו שאותו ירמיהו הנביא פועל כפי שהוא פועל כדי ליצור איזשהו סדר מדומיין, כדי להשתלט על העולם. הרי זה טענות מופרכות מעליהן. אותו דבר אם אנחנו נסתכל למשל על אותה תפנית משונה, כי הוא טוען שיש תפניות בהיסטוריה שאי אפשר להסביר אותן, אותה תפנית משונה של האימפריה הרומית, שהפכה מאימפריה פגנית או פוליטיסטית, איך שתקראו לזה, לאימפריה נוצרית. אותה תפנית, אפשר לבוא ולהגיד שקונסטנטינוס, הקיסר קונסטנטינוס, החליט יום אחד שהוא רואה איזשהו צלב ברקיע, ואחרי שהוא ניצח איזשהו קרב, אז הוא לקח את הנצרות כדי שתאחד לו את האימפריה והוא יוכל להמשיך לשלוט. אבל מדוע הוא עשה את זה? הוא עשה את זה מפני שרוב הרומאים כבר היו נוצרים. ולמה הם היו נוצרים? כי הם רצו להשתלט על האימפריה, כי הם רצו איזשהו סדר מדומיין? לא! מפני שהאימפריה הייתה עם סדר שלא רק שלא היה מדומיין, היה סדר שלא נתן להם לחיות, סדר ששיעבד אותם, סדר שהפך את חייהם לגיהנום, ואותם פרטים ראו שישנה אופציה אחרת, טובה יותר, או אולי ראויה יותר, אולי אופציה שתביא להם איזושהי גאולה, שאותה אימפריה רומית לא יכלה לתת להם. כן, ההשקפה הזו של פרופסור יובל נוח הררי, שלא מתבוננת בפרטים, שמתבוננת במורכבות, שלא מתבוננת בכוח ובכוח כנגדו, מתבוננת באיזשהו סבל שמנסה לנתק אותו ממציאות חיצונית, ולא כאיזושהי התראה מפני איזושהי מציאות שיש לתקן, היא השקפה מופרכת מאליה. בשיחות הקודמות נדרשתי לאיזשהו ניסיון להבין מה עומד מאחורי השקפה של אנשים מאוד מאוד אינטליגנטיים, מאוד מבריקים, שהיא השקפה מופרכת מאליה, למרות שזה פחות חשוב לצורך הפרחת השקפתה, אבל זה מעניין, בוא נאמר את זה כך. עכשיו אומר פרופסור יובל נוח הררי נכון, העובדה שיש לי נטייה מינית מסוג מסוים, ודאי גורמת לי ללכת נגד תורות מוסר או אמונות, שהולכות הלכה למעשה נגד המציאות הטבעית, שבה ישנה נטייה מינית כזו, ישנה נטייה מינית אחרת, ודאי ניסור לה איזושהי נטייה. ואני שואל, אז נניח שהיינו מבינים את זה, מה יש לך נגד הפילוסופיה היוונית? מדוע אתה לא רואה בפילוסופיה היוונית כאיזושהי מהפכה משמעותית ביותר לקידומו של האדם? מדוע אתה רואה במהפכה שדווקא תקעה את המדע, מהפכה שתקעה את האנושות, מפני שהיא הסתכלה על שכל ישר והיא לא הסתכלה על תצפיות, עניין שהוא בכלל מופרך מאליו. אתה יכול להסתכל על תצפיות בטבע, ישנם אנשים שם שמסתכלים על תצפיות בטבע, אתה יכול להסתכל על תצפיות שהן תצפיות מופשטות, אולי מה שהפריע לו, הוא למשל אותם תיאוריות של אפלטון, שישנם איזושהי אידאות, שישנו איזשהו כוח בלתי מונע ראשוני, כל אלה לא התאימו לתיאוריה שלו, אבל כשמשהו לא מתאים לתיאוריה של מישהו, ולכן הוא מתעלם ממנו, או שהוא מנתח אותו בצורה שגויה, אז התיאוריה כשלעצמה נופלת, מפני שתיאוריה שנשענת על אדנים שהם שגויים מאליהם, היא תיאוריה לא נכונה, וכפי שאמרתי קודם לכן, זה נראה יותר כמו סטורי, זה נראה יותר כמו סיפור, זה פחות ופחות נראה כמו מדע, כפי שהוא גם אמר בראשית הדרך שלו, בראשית ההרצאות שלו בכיוון הזה. וכשאנחנו נשענים על הנחות שגויות ומתעלמים ממשתנים, מתעלמים מהיסודות של העניין המורכב, ומתייחסים אך ורק לאותם יסודות מורכבים בטווח של מאות ואלפי שנים, אנחנו נקלעים שוב ושוב לשגיאה. והשגיאה הזו היא שגיאה שמביאה אותנו לשיטתו של פרופסור יובל נוח הררי, עד לזמננו אנו ועד לאותה היסטוריה של מחר, שזה כמובן מונח שלא היה ולא נברא. אין דבר כזה היסטוריה של המחר, אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר. ובכל מקרה, מביא אותנו פרופסור יובל נוח הררי למהפכה השלישית, והיא המהפכה המדעית. שזאת מהפכה שלהבדיל מהמסורות הקודמות, להבדיל מהאמונות הקודמות, רואה בספקנות, באי ודאות, בכך שהאדם לא יודע את האמת, את המרכז של ההגות שלה, והאידאל שלה הוא אידאל של קדמה. היא פועלת בצורה של תצפית, עם אידאל של קדמה, והיא מוזנת על ידי ההתפתחות האמונית, הערכית לשיטתו, של האדם שהפך להיות מאדם שכפוף לאל, לאדם האל, לאדם שהוא במרכז, לתורות שהוא קורא להם תורות הומניסטיות, שרואות את האדם כמרכז, והוא מחלק אותן לתורה הומניסטית ליברלית, לתורה הומניסטית סוציאליסטית, ולתורה הומניסטית אבולוציונית, כפי שהוא קורא לה. ואותה התפתחות של ניצחון הקפיטליזם לשיטתו, שהוא נגזרת של ההומניזם הליברלי, היא אותה התפתחות שמזינה את המדע. המדע מזין אותה,
היא מזינה את המדע, מפני שהערכים שלה הם צמיחה, הם ייצור לצורך רווחים, אבל לא רק לצורך רווחים כמו בעבר, אלא לצורך ייצור נוסף, ושוב רווחים ושוב ייצור, ואותה מהפכה, אותה דת שהוא קורא לה, דת קפיטליסטית, מפני שאין הבדל לשיטתו בין דת שמאמינה בעל אדם לדת שמאמינה בעל טבע, כן? אותה שיטה קפיטליסטית מזינה את המדע, המדע מזין אותה, ובסופו של דבר אנחנו מצויים בקדמה, ומדובר כאן לשיטתו באיזושהי דת שהיא לא רק דת האמת, אלא שהערך שלה הוא הערך הכי מצליח בהיסטוריה, ערך הכסף, ערך שכולם מאמינים בו, ערך שבסופו של דבר מוביל לכך שאותה קדמה של המדע, אותה צמיחה שמצויה בעיקרו של הקפיטליזם, אותה צריכה שמובילה לשיטת הקפיטליזם, לגן עדן עלי אדמות, לכך שאותם אידיאלים שלו ממומשים עלי אדמות, אותם אידיאלים שלו שמובלים על ידי עשירים, תאבי בצע, ואנשים שצורכים, שחיים היום ללא עוני ביולוגי, כפי שהוא קורא לזה, כלומר שאין רעב לשיטתו, אולי יש עוני חברתי כמו תמיד, אבל ללא עוני ביולוגי, עם התפתחות, עם קדמה וכדומה, אותה שיטה מובילה בסופו של דבר לגן עדן עלי אדמות, ואותה שיטה מובילה לשיטתו בסופו של דבר גם לקץ האנושות. וכדי להפריך את אותה גישה שלו, מן הראוי שוב להידרש ליסודות שהוא לא כל כך מעוניין לגשת אליהם. כמו למשל, הוא טוען שהליברליזם ההומני רואה באינדיבידואל את העיקר. כלומר, מה שחשוב זה הבוחר, שהוא זה שמכריע, כבר שהאדם הוא זה שמכריע על גורלו, הבוחר הוא זה שמכריע את גורל החברה, הבודד, האינדיבידואל. אותו דבר לגבי הלקוח, הלקוח תמיד צודק, הלקוח הוא עיקר בשיטה הקפיטליסטית, ולכן הלקוח הוא הדבר החשוב ביותר, הוא הצרכן שמזין את הצמיחה, שמזינה את המדע, וזה אותו מעגל שמוביל אותנו לקדמה. כך הם הדברים לגבי האומנות. מי שקובע אם האומנות היא אומנות, האם אומנות טובה או לא, זה מי שמסתכל על האומנות. והוא מראה לנו כדוגמה את אותה אסלה שמביא מרסל דושן לאיזושהי תערוכה, שהיום שווה מיליונים. ובכן, כל אותה גישה היא גישה מופרכת. מדוע היא גישה מופרכת? מפני שבקפיטליזם, כפי התפתחותו, לא בשורשים שלו, בהתפתחות שלו, מה שחשוב הוא לא הלקוח, מה שחשוב הוא בעל ההון. זאת לא טובת הלקוח, אנחנו רוצים לרמות את הלקוח, אנחנו רוצים כמה שיותר להוציא ממנו כסף, כדי שבסופו של דבר אנחנו נוכל להמשיך ולהעצים את הרווחים שלנו, ולא להיות מיליונרים, אלא להיות מיליארדרים. אותו הדבר לגבי הבוחר. מי שקובע את הגורל זה ממש לא הבוחר. מי שקובע את הגורל זה אלה ששולטים באותם אמצעים מתווכים בין הבוחר לבין אותה בחירה שלו. הם אלה שקובעים את הגורל. דקה אחרי בחירות, בין מערכת בחירות למערכת בחירות אחרת, כמעט ולא שואלים את הבוחר. שואלים אותו לגבי סקרים וכדומה, אבל כמעט ולא שואלים אותו. הרבה פעמים עושים בדיוק את ההפך ממה שהוא אומר. ועל כך אמר רוסו שפעם ב4 שנים ישנם בחירות בבריטניה, ובאותם 4 שנים עבדות של הציבור לאותם נבחרים. ואותו דבר לגבי האמנות. לבוא ולהגיד לנו שעם אותו ציור של האצבע של הקפלה הסיסטינית, או לבוא ולספר לנו שאותם ציורים נפלאים במערות, אותה טביעת יד במערות, הם נגזרת של רק אלה שמתבוננים בהם, שחושבים שהם אומנות. זו טענה מופרכת מלאה, אני לא אכנס לעניין הזה כרגע. אבל מה שחשוב לנו כרגע להבין, שכל אותה גישה של מורכבות, שלא מתייחסת לתהליכים לגבי אותה מורכבות, לא לתהליכים שקדמו להם, לא לתהליכים שמצויים בהם, אלא לתהליכים על זמניים, לתהליכים של אלפי שנים, היא טעות מעיקרה, ושהקפיטליזם של היום, הנאו-ליברליזם של היום, הוא לא הליברליזם של לוק, הוא לא הליברליזם של ברק, הוא ממש משהו אחר לחלוטין. וכך הדברים גם לגבי ההומניזם הסוציאליסטי שהוא טוען לו, שבו לא הפרט עומד במרכז, אלא הקולקטיב עומד במרכז. זה פשוט לא נכון. זה לא נכון להתבונן על זה כך, זה לא נכון להתבונן ללא הבדלה בין סוגים שונים של סוציאליזם, זה לא נכון להתבונן על זה בצורה של בין קומוניזם לבין סוציאל דמוקרטיה וכדומה. אותה שיטת על היא שיטה שלא רק מפספסת, היא שיטה שטועה. והדוגמה אולי בולטת ביותר, היא אותה טענה שלו לגבי הומניזם אבולוציוני, שהוא למעשה מעמיד מול אותו קפיטליזם, מול אותו ליברליזם הומניסטי, שהוא ניתוח שגוי לחלוטין לגבי התפתחותו של הליברליזם, שהוא מעמיד אך ורק אותו, כי לשיטתו הסוציאליזם יצא מן התמונה. מדוע? זה שהוא בא ואומר, תראו, ההומניזם האבולוציוני גם רואה באדם כמרכז, אבל הוא רואה בו כמרכז במסגרת של אבולוציה. כלומר, אם פעם היה הומו ספיאנס מול הסוגים האחרים, שהוא דחה אותם בין בהחלפה, בין במיזוג, גם היום יש אבולוציה בבני אדם. יש אנשים שנדחים מפני אנשים אחרים. יש אדם שהוא על אדם, יש אדם שהוא נעלה, ויש אנשים יותר נחותים. לכן לשיטתו, כאשר היטלר בא וטען שהגזע העליון
הוא התורה הנכונה שמובילה על אדם, שמובילה להתפתחותו של האדם, ב-1933 לשיטתו, זאת לא הייתה תורה כל כך מופרכת, מפני שהמדע של זמנו ראה באדם הלבן כאדם עליון על פני האדם השחור, או על פני אנשים אחרים, או ביהודים כגזע נחות, או בארים וכדומה. אלה, עם כל הכבוד, בובה מייסס, מסוג שפשוט הוא די בלתי נסבל. למה? מפני שאין דבר כזה הומניזם אבולוציוני. אין דבר כזה. מי שרואה בגזע מסוים, כגזע עליון על גזע אחר, לא רואה באדם כמרכז, מפני שהומניזם בהגדרתו רואה את האדם, לא אדם מסוים. לפי השיטה הזאת אפשר לטעון שכל שיטה של שליטה היא הומניזם. יש הומניזם מלוכני, יש למשל האבסולוטיזם הומניזם. בוודאי, מפני שהוא רואה את האדם במרכז, מפני שהוא רואה את המלך כאפשרות היחידה לנהל חברה. או למשל הדיקטטורה כשלעצמה, היא גם הומניזם, היא הומניזם לא אבולוציוני, מפני שאותו דיקטטור הגיע לשלטון כתוצאה מאבולוציה, והוא זה שמאפשר את הסדר, לעומת האי סדר בדמוקרטיה וכדומה. אלה טענות מופרכות מאליהן, זה לא הומניזם בכלל, זה לא הומניזם אבולוציוני, וזה מוביל אותו לשגיאות חמורות ביותר. והשגיאות האלה יסודן באותה התבוננות שגויה של אחדות ומורכבות, של כוח, לא של כוח וכוח נגדי, של היעדר צדק בעולם, של היעדר זכויות, שהכל זה אלגוריתמי ביוכימי וכדומה. שברגע שאתה מתבונן בצורה שגויה שכזאת, על הערכים, על הדתות, לא מסתכל במרכיבים שלהם, לא מסתכל במשתנים נוספים, אלא מסתכל מתוך איזשהו מבט על שגוי לחלוטין, אז אתה מגיע באמת לקץ האדם, מה שנקרא נבואה שאולי תגשים את עצמה, כאשר יש צורך להציב מולה דרך ראויה, נכונה יותר, דרך ראויה יותר, דרך שלא תוביל לקץ האדם, אלא דרך שיתמודד עם הבעיות של האדם בזמנים האלה ובכלל, ותוביל אותו לעתיד אחר, לעתיד של תקווה, שלא לומר לעתיד של גאולה. בעניין הזה מן הראוי להתייחס בקצרה לאותה טענה שהקפיטליזם הוא דת האמת. מדוע הוא דת? מפני שזו דת על-אנושית, היא מאמינה בכוחות השוק, היא מאמינה בכוחות הכסף, היא מאמינה בכוחות שהם על-אנושיים, שהם מעבר לפרט, שהם כוחות שהם מחוברים יותר למדע, שהם כוחות שהם יותר רציונליים מדברים אחרים, שהם כוחות שמובילים בסופו של דבר לגן עדן עלי אדמות. בוא תספר בבקשה לאלה שלא יכולים לגמור את החודש, בוא תספר לאנשים שהולכים ומתדרדרים, בוא תספר לאנשים שנמצאים בבית הכלא שיש עוני שהוא עוני ביולוגי, שאנשים לא רעבים כביכול, ויש עוני שהוא עוני חברתי שתמיד היה ותמיד יהיה. אלה באמת גישות של פרופסור פרידמן ושאר הנאו-ליברלים, שהן גישות כל כך ברורות, כל כך מופרכות, שהן באמת, נראה שבאמת הוא קורא, באמת, אם אני בא ואומר שהכסף הוא הערך העליון, אז זו טענה מופרכת. מדוע? זה שהוא אומר, כולם מאמינים בכסף. ואומנם, כולם מאמינים בזה שיש פה אבן. אז האבן זה אמונה. כולם מאמינים שיש פה עץ, אז העץ הוא אמונה. הכסף הוא אמצעי. כולם מאמינים, כולם חושבים שאם הם ייתנו למישהו כסף הם יקבלו משהו. זה אומר שזה ערך? זה אומר שזה משהו שמאמינים בו? זה אומר שמשהו חושבים שהוא עובדה שכתוצאה ממנה אפשר לקבל כך וכך. בין זה לבין ערך יש מרחק רב ביותר. ופה אולי לקראת סיום, מן הראוי להידרש לאותה הבדלה שהוא מנסה להבדיל בין האמונה, הסדר המדומיין, לבין המציאות, מבחינה זו שהוא מנתח את המילה דת. והוא אומר לנו, תשמעו, דת בפרסית זה נתון, זה חוק, כן? ואין להתפלא שישתמשו במובן הזה, כי זה חוק, זה נועד לצורך סדר מדומיין וכדומה. והייתי בא ואומר שני דברים בעניין הזה. ראשית, יש להבדיל בין דת לבין אמונה. כאשר הדת כמעט ולא נזכרת למשל במקרא, מה שנזכר זה אמונה. כאשר לפי המקרא, אברהם אבינו בא לפרעה, ופרעה לוקח את שרה, ואז הוא בא אליו בטענות, שרי, ואז הוא בא אליו בטענות, למה לקחת אותה? ואז אומר לו אברהם, תראה, זאת אחותי אמנה או אמונה. כן? זאת אומרת, אנחנו מצויים במילה אוניברסלית היום שנותרה מהדת העברית, שהיא, חוץ מההללויה, אמן. אנחנו מצויים בדת של אמונה, דת של ברית. ודרך אגב, זה מאוד מעניין, ראיתי שהנגזרת או ההתפתחות של המילה אמנה, של ברית, או של המילה אמונה, להבדיל מהמילה חוק דת, שהיא מילה יותר מאוחרת, היא האמת. כלומר, האמונה, המילה אמונה הפכה למילה אמת, וזה מאוד מאוד מעניין, וזה ככה מבחינה סמלית לגבי אותם תובנות של פרופסור יובל נוח הררי. אם אנחנו מתבוננים במציאות כמציאות של כוח ותגובה, במציאות שמסתכלת גם על המורכבות, אבל גם על הפרט הבודד שמשנה את ההיסטוריה, שקובע את ההיסטוריה ברצונו,
אז אנחנו לא מגיעים דווקא לאדם המכני, לסייבורג, או לאדם העשיר שיכול להרשות לעצמו להיות בן על מוות, או למכונה שמשתלטת על האדם. אנחנו גם לא מגיעים לאיזושהי מפלצת אלגוריתמית ביוכימית, שלא הייתה ולא נבראה, שהיא מדומיינת כשלעצמה, אם יש דבר כזה דמיון לפי שיטתו, אלא שהכל איזשהו סידור של אלגוריתמי ביוכימי, שהוא סידור פחות נכון מסידורים של אלגוריתמים ביוכימיים אחרים. אז אנחנו מגיעים לכך שהאדם לא רק מנסה להפיג את הסבל באיזה אמצעים שינתקו אותו מהמציאות, אלא מנסה לתקן את המציאות. האדם מנסה לתקן את הסיבות לסבל. האדם מנסה לתקן את הדרך שבה הוא נמצא. האדם מנסה לתקן את אותה דת כביכול שהוא קורא לה, שמאמינה בערך לא ערך, שהוא הכסף או עגל הזהב, אל עבר אמונה אוניברסלית, אל עבר ערכים אוניברסליים, שהובילו אותו כנגד המציאות של היום, לא איזושהי מציאות מדומיינת של העתיד, למציאות של היום של מאבק באקלים, שהוא חלק מאותה דת קפיטליסטית בלתי נלאת של המאבק בפצצה האטומית, שהוא גם חלק מאותה התפתחות של הקפיטליזם שהוא בכלל לא נדרש אליה, שהיא התפתחות של ליברליזם לניאו-ליברליזם, לליברליזם לאומני, לדיקטטורה וכדומה, ששונה לחלוטין מהיסודות הערכיים של הליברליזם, בהתבוננות אחרת, למשל בהומניזם הסוציאליסטי, מהפרחה מוחלטת של טענה שיש דבר כזה הומניזם אבולוציוני וכו' וכו'. אז אנחנו מגיעים לאותה ראשית של השיחה הזאת, שדיברה על כך שהוא מקדיש את ספרו הראשון והמצוין של קיצור תולדות האנושות לזכרו של אביו שלמה הררי באהבה. כי מה זאת אהבה? והוא גם מסיים את ספרו האחרון בכך, שאולי האלגוריתמים הביוכימיים שעזרו לנו לשרוד ויעזרו לנו לשרוד, הם אותו סידור של אהבה. אבל כשאתה מנתח אדם, אתה מוצא שם לב, ואתה מוצא שם מוח וכבד, אתה לא מוצא שם אהבה. מדוע? מפני שאהבה היא ערך מופשט, וגם הערך המופשט הזה של אהבה, של ידידות, של הזכות לחירות, של הזכות לחיים, של הזכות לשוויון חברתי כלכלי, של הזכות לרדיפה אחרי האושר, כל אלה הן מציאויות, לא מציאויות מדומיינות, הן מציאות בדיוק במציאות האובייקטיבית. ולשיטתו של פרופסור נוח הררי, הן מציאות של סידור אלגוריתמים ביוכימיים, שהוא נכון יותר מהסידור שהוא מציע לנו. תודה.